חברים, מה שלומכם? זאת אסתי בעופרי. ביקשו מאיתנו התרגילי תנועה בשביל אנרגיה, כי אנחנו כולנו עכשיו עייפים בבוקר או בצהריים, או מתי שאתם מצליחים ואתם רוצים משהו שגם יעלה לכם את הצ'י לכיוון המוח, ולא בא לכם קפאין ולא בא לכם סוכר, בא לכם צורה בריאה. אז בואו אנחנו נעשה את התרגילים הבאים. ממש מומלץ. כן, אנחנו כמובן נעמוד, נרים את הכתפיים, את המרפקים בגובה של הכתפיים, ונעשה סיבוב הצידה, שתרגישו טוויסט בגב עליון, לפחות איזה 7 שניות. עופרי, את מרגישה? כן. צד שני, נורא פשוט. נכון? ותרגישו אבל את הטוויסט. אחר כך אנחנו שמים פה ידיים מתחת אל העצמות, אז בבקשה, לא רק את פה. ולתופף. ולנשום ולתופף. ממש פה אפילו גם כן הקרוב לעצם, לפתוח אותו קצת שכל הזומצ'י... אמא, למה לא קוראים לזה גורילה? שכל הזומצ'י ייפתח. מצוין. עכשיו הבטן, הגוצ'י, אנחנו רוצים לעבוד על הספיגה. אנחנו נעשה כמה סיבובים עם כיוון השעון, וזה מצוין למי שיש לו עצירות. אוקיי, ממש להרגיש ולתופף. אפשר גם לתופף ככה, עם הנקלס, עם המרפקים. וצד שני. צד שני עוזר למי שיש לו הפוך מעצירות. ואפשר אבל לעשות גם וגם. יש. עכשיו אנחנו נעבוד על השנצ'י, על הכליות פה. אוקיי? אנחנו פשוט נתופף. אנחנו נעשה ככה, נתופף על הגב התחתון. עד ממש עצם הזנב. כן. אפשר גם קצת לשפשף ככה, אני מראה על עופרי. לשפשף, נעים. קצת ללכת אפילו הצידה. זה עוזר גם לגירודים. אוקיי. אז עבדנו על הריאות, עבדנו על הבטן, עבדנו גם על הצ'י שמגיע מהגב התחתון. עכשיו נשפשף קצת את הידיים שלנו, צ'י בידיים. כמו לנגיב אותם במגבת. נשים אותם על הפנים. ננשום קצת. אוקיי. נצבוד קצת את הגבות. נסרק קצת את המצח. מישהו רוצה גם את האזור של הקודקוד, שזה הנקודה הכי גבוהה, זה גם מעלה את הצ'י. אוקיי? זה כמו לסרק את השיער. ונגיד, כולנו ביחד, אני מרגישה בריאה ואני מרגישה מצוין. אני מרגישה בריאה ואני מרגישה מצוין. זה באמת נכון. ביי! I love you!